פנתנייקוס עומדת על רצף של שלושה ניצחונות מול מכבי תל אביב. בערב מכבי תל אביב מגיעה לכאן כדי לעשות לדבר הזה סוף, לחיצות ידיים בין פסקואל לבין נבן ספחיה. מכבי תל אביב כאמור מגיעה אחרי שלושה הפסדים בארבעת המשחקים האחרונים. חרחוסקי כדור חוזר, חזרה לבולדן, קיין מצליח להעביר את זה לרול, והנה השלושה. מייקל רול. עושים את דייש החופשי לזריקה שלא נכנסת מהידיים של אנטטוקומפו, אבל קלטס חוטף את הכדור, מלך החטיפות של היורליג, עושה את זה ומשאיר קטנה לשתי נקודות כלילות ליאן ויוקאס. קול קדימה, קיין פינה אחת, קול כל הדרך, וזה נכנס. רול זוכה בזה עכשיו, זהו קיין, יש לו את תומס איתו, קיין כל הדרך, עד הטבעת, יש לו נקודות, גם עבירה, יאנדרי קיין שוב על הפרקט. תומס כדור חוזר, אם קיין, שוב קול לשלשה, עכשיו זה נכנס לו, דור, ריס קול. קיין עכשיו ניגש אל הקהל, הוא אומר חבר'ה אני רוצה לשמוע אתכם. היוונים מתוכים, פפס מאבד את הכדור, שלושה צהובים במתפרצת, תומס צריך לגמור את זה, והוא גומר את זה. מכבי תל אביב צריכה לנצל את החמישייה הזו של פנתנייקוס. והנה צלה שעושה אלף טיוס, דופק את הדנק על הפרצוף. רול מצליח להרים את זה בסוף של דבר לטיוס. לוקח את הזריקה על גיסט וקולע את השלשה. שמונה שניות ג'קסון לוקח את זה. לוקח את זה לבד וקולע. אולי זה יכניס אותו למשחק. פסקואל. אחוזי קליעה מחרידים של פנתינייקוס מהשלוש. 2-12. קול לוקח את זה, ושם את זה כמו שצריך. קיין לא מצליח להשתלט על הכדור, עכשיו זה אצלו, ארבע שניות להתקפה. שלוש. לוקח את זה לשלשה. וואו, איזו שלשה של שחקן ענק. נוריס קול. לדי אנדרי קיין. תצא גדול! איזה סל ענק, די אנדרי קיין, וואו. קלטס, צריך למצוא שם את לוג'סקי. מסירה, וואו, מסירה חתכה פה ארבעה ראשים ביחד. משהו. שמונה לישון ההתקפה. קיין לוקח, רוצה לבד. וקולע גם את זה, איזה ערב לדי אנדרי קיין. רוצה להיכנס שם, ומשיג שתיים, גם עבירה, נוריס קול. ג'יימס לוקח את זה. עם סינגלטון, חזרה ג'יימס. יואו. רול, מרים את זה לטיוס. ביצוע מושלם, וגם עבירה. קאבי צריכה להביא את ווויוקס לפיק אנד רול. ערב הוא עם 14, והנה הוא גם מוסר את זה לפפס. ומכבי תל אביב מאבדת את הראש עכשיו, ומאבדת את היתרון ברגע קריטי. מה נוריס קול עושה על הספסל? רול ההתקפה, דקה 38. היתרון עדיין של היוונים, יתרון נקודה. הולכים לטיוס. תומס מקבל את זה עכשיו, על ווויוקס. מנסה לסובב אותו, ומחזיר את היתרון לצהוב. מכבי תל אביב ב-71-70. קול לוקח את הכדור הזה. ומחטיא אותו, ריבאונד פנתנייקוס. שוב, מכבי תל אביב ברגעי האמת, אבל עכשיו מצליחה להציל את הכדור הזה. רול לשלוש! בום! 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 שבעים וחמש, 74, מכבי תל אביב. מכבי תל אביב צריכה סטופ הגנתי כדי להישאר בחיים, כדי להשאיר בחיים את עונת היורוליג שלה. זו יכולה להיות התקפה על עונה. ג'יימס לוקח את הכדור, ג'יימס לוקח את הכדור, הולך אל הטבעת, עשר ואת השתיים שלו. פנתנייקוס ביתרון, 76-75. חמש שניות ושמונה עשיריות. פנתנייקוס מנצחת 76-75, ואולי מורידה את המסך מהעונת היורוליג של מכבי תל אביב. אכזבה עצומה למכבי הערב. 76-75, פנתנייקוס.
מכבי הייתה שווה ניצחון במשחק הערב, וחבל. זה מסוג המשחקים שלפחות, אתה יודע מה, לפחות השחקנים נתנו פה את הכל, שמרו היום טוב, אבל חבל.